ההחלטה? אני מחטיבה 5. אתם ערוכים להמשך? אנחנו מאוד ערוכים להמשך. אתם ערוכים להמשך? תודה. המשך בדרך. תודה. בהצלחה. כל הכבוד לכם. אתה ערוך להמשך? ערוך, הרבה. כל הכבוד. איפה אתה? נהריה. קצת על לחימה, אבל סתם כי כבר. אז כמות מצורפת של נפח משה, ואחריהם גל נוסף של חמושים שרצים ברגל, שזה לוחמי ספר, לא נוחבה ולא הכל, שהם שוכבים, יום מחבלים באותו מקום, אתה אומר, חברי קריאת קורנו, אתה מחבלים 10. Thanks for watching. Stay updated about breaking news and top stories on the NBC News app or follow us on social media.